הנה, קטיושה בקרית שמונה. תודה. אני גדול. אתה שומע? הנה, למחיש לנו שאנחנו... איך ההרגשה שאתם שומעים את זה? קשה, קשה. אנחנו לא יודעים מאיפה, אתה רואה? שמי מירי, הכהן סולוביץ'. אנחנו ביחד 45 שנה. ברוך השם, תודה לאל. יש לנו שלושה ילדים ונכדה שנולדה תוך המלחמה. 45 שנים אתם בקריית שמונה, קרה בעבר שהתפניתם? אנחנו לא התפנינו אף פעם. אף פעם. פעם המצב הוא אחרת. יש חשש מחדירות מחבלים. יש חשש שיעשו לנו מה שעשו בעזה, שהם ייכנסו וישחטו וזה המטרה. מה קרה כשניסיתם לחזור הביתה? רק הגענו, כמו שאתה שומע, היה מטח. ורזנו למקלט. לממד, אין לנו מקלט. אז הוא ממד, וזה מפחיד, זה מקפיץ. אנחנו מאוד מתגעגעים לחזור, כי... למה אתה מתגעגע בעיקר בקריית שמונה? לבית, לנופים. אני רואה משהו פשוט. הלימונים שלנו זועקים הצילו. יצאנו לקטוף, יצאנו לקטוף לימונים, אבל כל התראות האלה וזה, כתבנו כמה בלעצה. אתה במשך, אין ציפורים. אתה לא יכול. אין ציפורים. הרחוב שומם. וואו, לא פשוט בכלל. מתי בעצם אתם מתנדבים ביצרה? אני ביצרה כבר 15 שנה, וראיתי את החשיבות בדבר. כשהגעתי לירושלים, רציתי להמשיך בזה, ואז גייסתי את בעלי, שעם החבר'ה, שני חבר'ה שהצעתי להם מה זה יצרה בכלל, הם לא ידעו. אמרתם, תלכו, תתנדבו, תראו מה זה יצרה. אז הם הלכו ומצאו תעסוקה רצינית. אחד מהם חשמלאי מדופלם, ובעלי גם. ואיך זה להתנדב כאן בשערי צדק? בשערי צדק מגיעים הרבה חולים מבית חולים, שנצרכים לקביים, כיסא גלגלים, וגם ילדות שמגיעים לקחת משאבת חלב או כל דבר אחר, או הריסה. תגיד, איך זה להיות בירושלים בתור מפונה? תשמע, זה עצוב. אני... לא, קשה. פעמיים יצא לי ללכת ברחוב יפו ב-9-10 בלילה, ואתה רואה אנשים מסתובבים, בודדים, ולא מוצאים את עצמם. המפונים, המפונים שלנו. מפונים. אתה מזהה את האנשים? כן. אני מציעה לכל אחד להתנדב, כי הנתינה היא ממלאת. אתה נותן, אתה מקבל. אני חושבת שזה דבר נפלא. הקריאה שלך מאוד מרגשת. קחי אותי בבקשה לרגע אחד מיוחד בהתנדבות שלך. אני אספר לך מקרה שבאמת, באמת זה היה יום חורפי. מגיעה אישה עם רכב, צופרת, צופרת, צופרת. נהייתי טוענת, אני יוצאת, אני אומרת, מה הבעיה? אני צריכה בלון חמצן. אתה בלון חמצן? בואי, תרדי, אני אטפל בך. לא, אני רוצה עכשיו. ונכנסה לי היסטריה, אם לא, אני הולכת למות, אני הולכת למות. עכשיו, מה אני אעשה? בלון חמצן זריך, לצאת, להתאים לזה. גשם שוטף. זה ממש נחמד. יצאתי החוצה, ואיש צורחת, והיא פה צועקת. ואני ברוגע שלי, כל זה שאני בפנים מתעצבנת, אבל אני אומרת לה, לא אומרת השם. בואי, אני אביא לך בלון, אני ארגיע לך, אני אחבר אותך, הבאתי לה בלון, חיברתי אותה. היא לא האמינה. היא אמרה, וואו, זה דבר שריגש אותי.